תופעה חדשה שבטח מטרידה לא מעט הורים ויכולה להטריד עוד לא מעט מהם, בני נוער צעירים שפוגעים בעצמם פיזית בכוונה. מין תופעה כזאת מתברר שקיימת. מה הם מנסים להשיג בזה, מה הם מנסים להוכיח. נתת איתנו בעניין הזה ספיר ניסני, עיתונאית, נערה בעצמה. בוקר טוב. בוקר טוב. וא', שאנחנו לא חושפים את פניה, אבל היא מעידה על עצמה שהיא חלק מהתופעה הזו. בוקר טוב גם לך. בוקר טוב. בוקר טוב. ספיר, תספרי לנו, האם באמת מדובר בתופעה או בכמה בני נוער בודדים שפשוט יעדו את עצמם וגרמו לנו לחשוב שהתופעה רחבה? לא, מדובר בתופעה, בהחלט תופעה שנמשכת כבר כמה שנים, ובשנים האחרונות הולכת ומתעצמת לממדים שתכף נדבר עליהם, אבל בואו נתחיל מההתחלה. עולם האינטרנט, הנוער חי דרכו, לכל בן נוער, גם לי היה מגילאי חטיבה בערך, היום אני בת 18 וחצי, סוג של אולטר אגו כזה, דרך המחשב, שכותבים, מעלים בלוגים, נפתחה אופציה לפני כבר, אם אני לא טועה, 10 שנים להתחיל ולכתוב בלוגים בעברית באינטרנט, באתרים שונים. פשוט לכתוב, לשפוך את שעל ליבך, ענייני יום-יום ומה לא. זה עוד סביר, אבל מה שאת מספרת לנו היום על להזיק לעצמך, זה כבר יותר מדי. בדיוק. עכשיו, באינטרנט נפתחות בעצם קבוצות, כל מיני קומונות קטנות של בלוגים בנושאים שונים. אם יש את אחד הנושאים המטרידים והשליליים של קבוצה שנפתחה באינטרנט לבלוגים, זה קבוצה של התעללות עצמית, הרס עצמי, self-abuse. עכשיו, אלה בעצם בלוגרים שדוגלים בהרס עצמי כדרך חיים. יש להם מין מוטו כזה שהם מין משפט שחוזר שוב ושוב, אם אתה מסתכל בכל הבלוגים, שזה live fast, die young. שזה בעצם מעודד אותם, מעודד את האידיאולוגיה הזו של חוסר פחד וחוסר מורא, לפגוע בעצמך בדרכים הכי קשות שיש. תכף ננסה להבין למה, עם א' שנמצא איתנו כאן באולפן, אבל מסקרן אותי לא פחות התגובות, כמות התגובות לבלוגים האלה. בדיוק. הבלוגים האלה התחילו לאט לאט והתרחבו. עכשיו, אתם מכירים תופעת ג'סטין ביבר, שיש סלבים שצומחים מהרשת? כן. אותם בלוגרים שמעלים את כל האידיאולוגיות שלהם בנושא הזה, ויש המון, יש מאות של בני נוער, מעלים גם תמונות שלהם, חותכים עם כל מיני קביעות למיניהם וחריטות של שמות וציורים על הגוף שלהם. תגידי, זה כאן בארץ? זה כאן בארץ, זה בכל העולם וכאן בארץ. אני שומע על זה פעם ראשונה. והבלוגרים האלה... את שמעת על זה? לא, עכשיו אני מבינה את ממדי התופעה, שמעתי על מקרים כאלה. הם גם בדרך כלל נראים, זו הפואנטה, הם נראים גם מאוד, הבלוגרים המצליחים הם גם מאוד אטרקטיביים. הם מושכים והם נראים טוב וכותבים בצורה מעוררת השראה, ולכן הם הופכים לאושיות רשת, לסלבים. יש כל כך הרבה שאלות. ועוקבים אחריהם ומזהים אותם. בואי נברר עם הנערה שנמצאת כאן מוסתרת, ואנחנו נקרא לה א'. למה? למה? בוא נגיד ככה, יש הרבה בני נוער שהם נכנסים לדיכאון. זו תופעה שהיא דווקא כן ידועה. חלק מהאנשים האלה בוחרים לפגוע בעצמם, כי לפי מה שגם אמרו לי, וזה למה גם אני ניסיתי את זה, הכאב הפיזי הוא יותר קל מהכאב הנפשי. מה בדיוק את ניסית כשאת אומרת גם אני ניסיתי את זה? אני חתכתי את עצמי במטרה שהיא לא כדי להתאבד, אלא כדי נטו לפגוע בעצמי. איך חתכת את עצמך? עם להב. יש להבים... בידיים? ברגליים? ברגליים, גם בידיים פחות, כי בעיקרון ההורים שלי יכלו לראות את זה. ברגליים, מקום שהוא יותר מוסתר, זה גם גרם לי ללכת, בוא נגיד ככה, לא ללבוש חצאיות הרבה מאוד שנים, שעכשיו אני נורא אוהבת ללבוש חצאיות, וזה נורא מפריע. את אומרת הרבה מאוד שנים, בת כמה את? אני בת 18. וכמה שנים את עושה את זה? עשית את זה? עשיתי את זה, אני כבר לא חתכתי ולא פגעתי בעצמי במשך קרוב לשנתיים. איך יצאת מזה? חבר שלי. תמצאי אהבה ופתרת הבעיה. זה לא לגמרי, אבל בן אדם, זה לא חייב גם אהבה, יכול להיות גם חבר קרוב שפשוט משפיע בצורה טובה ולא בצורה שלילית. כמה שנים, מאיזה גיל התחלת בכלל לחתוך את עצמך? חתכתי את עצמי סביבות גיל ה-14 פעם ראשונה, הדיכאון שלי הוא מגיל 9. זה דיכאון מוכר, זה דיכאון שנקרא כרוני, זה יותר פיזי. אני לא נמצאת בטיפול כרגע ולא מטופלת בכדורים. את יכולה להבין את אותם צעירים שספיר פה דיברה עליהם, שהופכים את זה לבלוג באינטרנט? כן, כי בוא נגיד ככה שבן אדם שהוא חותך את עצמו, הוא חושב על עצמו בצורה שלילית. הם מנסים לקחת את התופעה הזאת ולעשות אותה חיובית. להסביר לאנשים אחרים בצורה חיובית, משהו שלילי שהם עושים.
וואו, איפה ההורים בכל הסיפור הזה? איפה ההורים, ויותר מזה גם איפה הצנזורה של כל אתר ואתר. יש שם ממש הטפות להתאבדות, ומדריכים איך להתאבד ואיך לחתוך לאלף כאן. ואת מנסה להילחם בכל הדברים האלה? תראה, קודם כל אנחנו מביאים את זה לתקשורת, כמה שיותר וכמה שיותר בצורה אינטנסיבית, וגם צריך להדגיש שעכשיו זה גם עולה מדרגה. בשנה האחרונה זה עולה מדרגה כי יש ממש סלבים. חלק מהבלוגרים האלה הם שם דבר, הם מוכרים, מחקים אותם, הם יפים אנשים אומרים, אני רוצה להיות כמוה, כמו שמקמפיינים פרסומת, דיברתי על זה עם א', פרסומת בטלוויזיה לבושם, שאנשים יפים מוכרים אותו, ככה הם מוכרים מוות והם מוכרים אובדנות. ספיר, תודה רבה. תודה. א', תודה רבה גם לך תצנזרו. הגעתם לכאן הבוקר.